תצלם אותם. תצלם אתכם קצת, כן. תחייכי. ככה כאן. איזה רופא, הוא מבין את שלום, אחת איתך למה? לא, יותר, זה יכול להיות 3-4 קומות ומעלינו יותר טוב. חשבתי שהזכרת ברופא, איך קוראים לו, שאמא שלך... גרשון. גרשטיין? לא, זה... היה פה אחד גרשון. גרשטיין. לא חשוב, אבל לא זה. אמא שלך לא הייתה פה הרי. היה ביד אליהו. רופא, שאם הייתה... מה כואב לי זה, כואב לי... דוקטור... איך קוראים לו? טוב, לא חשוב. אז... מי, הרוסיה ביד אליהו? לא, רופא. ביד אליהו יכול תצחק קצת מה שהיה, מה שעבר, קצת ככה וככה. אני יצאתי משם ברחוב לפני התקווה. אז אומר לי, בחור הכרתי אותו, המוזיקאים שהיינו מנגנים, אז הוא אומר, יש אורדום. אני אומר לו, לא, מה זה אורדום? עושה לי, מה אכפת לך? בוא! וואלה, שיגעתי. לא ידעתי אורדום. ממנו השמעתי. מסביב. הוא שחקן של קולנוע, חנה. זה שחקן, אני לא יודע שהוא שחקן. אבל תגיד לו מה זה הוא. אורדון אומר לי, מה אכפת לך? בוא, ככה עושה לי. באתי, הסתובבתי, הגעתי איפה שהיינו גרים. יד אליהו, יעקב בא, דופק בדלת, מושך, פותחתי, את מי אני רואה? גברת חנה, אשתי. לא חנה? לא, אמא שלי. טובה. טובה, כן. הסתכלה, אומרת, לאיפה אתה? בוא, שב. ואני לה, בוא. אז אני רואה בקופסה, אלי. אני בא לחפוש, היא אומרת, אל תיגע, זה ילדה קטנה. וזה אילנה. היא אומרת לי, זה אילנה, אל תיגע. אני רואה כזה קטן, סגור. מה? כן, זה גם משמיע הכל. תראה, נהיה סגור ככה, אני אומר, אילנה, ככה זה. אני חושב. גם אמא שלי, שתהיה ברכה. לא הייתה אמא שלך. לא, אני יודע, אבל לא. היא אמרה, אל תיגע בה שום דבר. אמרתי, לא ייגע. יעקב, מה לעשות? אסור לדבר. לא.